אני אתחכם איתך וככה לא תצרוב אותי. אהלן חברות, ניצן, טעמים של טיול, והיום נדבר על סרפדים. זה הסרפד, ניתן לראות פה את הקוצים הקטנים שיש לו על העלה. ואת היווצרות הפירות הכדוריים. סרפד הוא אולי אחד הצמחים הכי מעצבנים שיש לנו בטבע, מכיוון שאם הוא רק נוגע בנו, נגיעה קלה, תאי הצריבה שלו נכנסים לנו לאור ומגרדים בטירוף. אבל יש לו גם המון המון ערכים חיוביים, יש לו הרבה ברזל, והוא עוזר עם כאבי גב, ויש המון מה ללמוד על הסרפד, והרבה מה לעשות איתו וללקט אותו, לאכול גם עלים וגם גבעולים, ואפילו את הזרעים בסוף, שהם מזכירים זרעי צ'יה. אז אני ממליץ לכם לצאת וללמוד על הסרפד ולקרוא עליו ולחקור אותו. הדרך הנכונה לתפוס את עלי הסרפד מבלי להצרב זה מהחלק התחתון, שם אין להם קוצים, ואז לקפל אותו. כתוצאה מהמעיכה והלחץ, התאי צריבה משתחררים ואין חשש להכניס אותו לפה. אז אם בא לכם לצאת ולהצרב מסרפדים וגם על הדרך לשפר את הבריאות, שתפו את המידע הזה גם עם אחרים.